באמצע יציאת מצרים, ההכנות, המכות, ציווי אלוקי, החודש הזה לכם ראש חודשים. מצווה של ראש חודש. שאלה א', מה? ודאי צריך לקיים מצוות. אבל למה פה באמצע הכנות ומתח ופחד אימים וזה, מסביר החודש הזה לכם ראש חודש. של הבית. למה? זו המצווה הראשונה שבתורה. ידוע, רש"י ראשון על התורה. הייתה התורה להתחיל בחודש הזה לכם ראש חודשים. שזה מצווה ראשונה של תורה. למה זה המצווה הראשונה? ודאי, חשוב, ראש חודש, ודאי, ודאי. אבל נראה שיש יותר חשוב. שאלה ג', גם היוונים, חנוכה, גזרו על שבת, לא מבינים, שבת, אמונה בבריאת העולם, יסוד הכל, מילה, אין, ודאי, קדושה ישראלית, וראש חודש. כנראה גם הם הבינו שזה דבר לעילא לעילא. שאלה ד', למה אנחנו צריכים לקדש את החודש? באים עדים, אומרים, ראינו את הירח, כן, ראיתם, לא ראיתם, איך ראיתם, איך היה, כזה או כזה. למה הקדוש ברוך הוא לא קבע וגמרנו? מתי יהיה, מתי לא? למה צריך? זה יחידה עצומה. החידה הזאת. ובכלל, למה אנחנו סופרים לירח? למה לא לשמש? כמו הגויים, לשמש, מסודר, שיטתי, מאורגן, לא ירח וקידוש החודש, וחסר ומלא, ושנה מעוברת, ולמה, למה, למה, למה כל הסיבוך הזה? יש בזה שני צדדים. צעד ראשון, זה מה שכתוב בגמרא ברכות, ישראל מקדשים את הזמנים. אומרים בראש, בחגים מקדש ישראל בזמנים. קושיה אומרת הגמרא, אין חותמים בשתיים. צריך ברכות בחרדת קודש, ולא שניים. ברור,
אחד אוכל, לא יודע, מרק, מרק, מרק ירקות עם, עם חתיכות, לחם קלוי, הרבה, צריך שתי ברכות. אז זה מברר ברכי אדמה, מברר ברכי מיני מזונות. לא, ברוך אתה השם ולכל עם, בורא פרי אדמה ומזונות. לא. זה לא חרדת קודש. ברכה לזה, ברכה לזה. אז מה זה מקדש ישראל בזמנים? מקדש ישראל, מקדש את הזמנים, שתי ברכות. אומרים חז"ל, זה ברכה אחת. זה לא שהקדוש ברוך הוא מקדש את ישראל, והקדוש ברוך הוא מקדש את הזמנים, אלא הקדוש ברוך הוא מקדש את ישראל, וישראל מקדשים את הזמנים. קידוש החודש. שיחות רבינו, שמות מעמוד 109 ועמוד 132 עד 134. מה פירוש ישראל מקדשים את הזמן? איך אפשר לקדש זמן? בכלל קשה מאוד להגדיר מה זה זמן. זו יחידה פילוסופית מאוד מסובכת. פעם אמר פילוסוף אחד, מה זה זמן? מי לא יודע מה זה זמן? אני יודע מה זה זמן. עד שמבקשים ממני להגדיר, אני לא יודע להגדיר מה זה זמן. לא מדבר פה על זמן פיזיקלי. אני יודע מה שהוא רץ, אז המרחק הוא מכפלת, המהירות והזמן. כן. זה מדידת זמן, אבל הוא לא אומר לי מה מהות הזמן. אבל דבר אחד ברור. אדם חי בזמן. הוא חי במרחב. מרחב, אני יודע יותר טוב להגדיר, ארבעה שלושה ממדים וזה. אבל הוא גם חי בזמן. הוא חי במשך. כלומר, הזמן זה מסגרת האדם בעולם. הקדוש ברוך הוא יכול לברוא עולם בלי זמן. רמב״ם מורה נבוכים, הוא ברא את הזמן. שאלה ידועה, למה השם לא ברא את העולם לפני כן? כי לפני כן לא היה לפני כן. כי לפני כן לא היה זמן. והזמן מתחיל כשהקדוש ברוך הוא ברא את הזמן. לפני זה לא היה זמן. הכל היה כביכול סטטי, לא זז, אין שינוי. הזמן זה מסגרת האדם בעולם. גם המרחב, גם הזמן. וישראל מקדשים את הזמנים, כלומר, נותנים קדושה לזמן. ערך לזמן, ערך לחיים. זה עם מיוחד שיש לו כוח לתת משמעות וערך וקדושה וטהרה לזמן. מה שהגויים לא יודעים לעשות. הם בעולם תקוע. וישראל מקדשים את הזמנים. זה הגדרת עם ישראל. כלומר, אתם יוצאים ממצרים, ברוך השם. מי יוצא ממצרים? עם ישראל. ומה זה עם ישראל? מי זה עם ישראל? מה מיוחד בעם ישראל? למה צריך כל התכונה הזאת, כל הארגון הזה, ליצור עם, לקחת לו עם, מקרב עם? אתה יכול להגדיר מה זה עם ישראל? עם ישראל זה עם שמקדש את הזמן. עם שמקדש את מציאות האדם בעולם. זה מה שמיוחד לעם ישראל. אז חייבים לדעת את זה.
לפני שיוצאים ממצרים. מקדש את הזמן לסנהדרין, בראש חודש, אבל באופן כללי מקדשים את הזמן. אל תגיד, העולם הוא כמו שהוא. הוא חומרי, הוא גס, הוא נמוך, הוא יצרי, הוא כמו שהוא. לא נכון. יכול להיות שהעולם לא ניתן לשינוי, אבל האדם בעולם זה ניתן. כשהשם ברא, רצה לברוא את האדם. הוא שאל את המלאכים, מה אתם חושבים? אמר מלאך אחד ששמו חסד, כן, כן, טוב מאוד, טוב מאוד, הוא עושה חסד. אמר מלאך ששמו אמת, לא, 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 הוא שקרן, אסור לברוא. אמר מלאך ששמו צדקה, כן, ודאי, הוא עושה צדקה. אמר מלאך ששמו שלום, מה פתאום? כל הזמן מלחמות ומריבות. בעיה. אי אפשר לברוא אדם, אי אפשר לא לברוא אדם. אי אפשר לברוא אדם עם התכונות האלה. אבל גם אי אפשר לברוא, לא לברוא אדם ולהפסיד את התכונות האלה. מבוך, סתום. המלאכים התבקרו. אמר הקדוש ברוך הוא. בזמן שהתווכחתם, בראתי את העולם. זה הפתרון, הזמן. הזמן, זה מה שיאפשר לנו לפתור את הסתירה הזאת, שאדם מצד אחד הוא טוב, מצד אחד הוא רע. זה אותו בן אדם. הוא רוחני, הוא חומרני, הוא יצר טוב, הוא יצר רע. זה אותו בן אדם. חכה, סבלנות, עם הזמן נפתור את זה. מי יפתור את זה? עם ישראל. בגויים? כשעם ישראל יפתור את זה, הפתרון גם יזרום אל עבר כל העמים וכולם יתוקנו. לתקן עולם, אכול שדי וכל מבשר, יקרו בשמך ותמלא הארץ, דעתי את השם כמה אין להם יחסים. אבל האומן האלוקי לעשות את זה, לקדש את הזמן, זה עם ישראל. ולכן ריבונו של עולם לקח לו עם מקרב עם. ראית כבר דבר כזה? לא היה ולא יהיה דבר כזה בהיסטוריה. שיש עם גדול ובפנים איזה עם אחר, והקדוש ברוך הוא שולף את העם האחר. חז"ל אומרים, כמו הרועה ששולף את התינוק מהבטן של הכבש של הפרה. לא יאמן. אבל בלי זה, כל העולם לשם. ולכן, בהתקדמות הזאת, של כל הניסים והמכות, רגע, רגע, לדעת מי אנחנו, מה אנחנו. אנחנו עם שמקדש את הזמן. אבל איך אנחנו עושים את זה? איך העם, איך הזמן לא משתלט על האדם? איך העולם לא משתלט? איך החומר לא משתלט? הקדוש ברוך הוא מקדש את ישראל, וישראל מקדשים את הזמן. הקדוש ברוך הוא ברא את עם ישראל עם תכונה כזאת שהוא יכול לקדש את הזמן. לשנות, לרומם, לתקן וכו'. זה הדבר הראשון. הדבר השני הוא כזה, שלכאורה השמש
היא יותר מהירח. היא מירה אור עצום. הירח, אור קטן. השמש מחממת. כל מה שעל פני כדור הארץ. הצמיחה, זה השמש. והירח, כן יש ירח. לא יש ירח. השמש הוא חזק, טובים אורות שברא אלוקינו, השמש הזה יסס לצאת, אדון הלא, אומרים בתפילה. הירח, כזה מסכן, כזה חלש. אדרבה, יצרי, לשמש. נכון. אבל השמש הוא לא דומה לאדם. השמש הוא קבוע, האדם הוא לא קבוע. השמש מלא עוצמה, האדם מלא חולשה. השמש יציב, האדם מלא חלופות. האדם לא דומה לשמש. יש אולי אנשים שכן. הנעלבים בין המולבים שומעים חרפתם בין המשיבים, עושים מאהבה ושמחים ויסורים עליהם נאמר, ואוהביו כצאת השמש בגבורתו. בסדר. אבל אנשים אחרים הם לא כאלה. הם דומים לירח. הירח. קטן, חלש, מסכן. פתאום אין ירח, פתאום יש ירח. בדיוק תמונת מצב של האדם בעולם, הירח. ולכן, אנחנו מונים לירח. הירח זה האדם בעולם. השמש הוא מעל העולם. הוא פי מאות יותר מכדור הארץ. הוא ענק, הוא מלא חומדים. אבל האדם בעולם, זה עם ישראל, זה כמו הירח. הגר"א אומר, ופירושו על שיר השירים, הגויים נשמתם מן השמיים, וישראל נשמתם בארץ. איך אפשר לומר דבר כזה? הגויים נשמתם מן השמיים, ואנחנו נשמתם בארץ. כן, מסביר רבן הרב צודה. גם הגויים עוסקים ברעיונות עליונים, ברעיונות שמימיים, ברעיונות פילוסופיים, ברעיונות תיאולוגיים, מופשטים, עליונים, שמימיים, שימשיים. מדברים דברים יפים מאוד. ו? סטופ. עם ישראל, זה קידוש השם בארץ. והארץ נתן לבני אדם, נשמתם היא בשביל הארץ. אז זה דבר יותר גדול. קידוש השם בשמיים, זה לא קשה. מלאכים, זה לא קשה. אבל בארץ, זה קשה. והירח הוא בשביל בני אדם, על פני כדור הארץ, שזה עבודתם של ישראל. זה דומה מה שאמרנו קודם, כן, עוד פעם, מקדשים את הזמן, מקדשים את המציאות, מקדשים את הקידוש השם בארץ. אבל הירח עולה יורד, עולה יורד. נכון. ככה הוא גם בן אדם. לפעמים הוא מלא, לפעמים הוא חסר, לפעמים הוא בהיי, לפעמים הוא בדאון, לפעמים הוא צדיק, לפעמים הוא רשע, לפעמים הוא... הוא עובר חלופות, בלתי פוסקות. אומר רבי נחמן, כל יום אני נופל, כל יום אני קם. לא להתבלבל. הנפילות שלו
זה עדיין 1,000 קילומטר יותר גבוה מהעליות שלנו. אבל מבחינת מדרגתו, כל יום הוא נופל, כל יום הוא קם, כל יום הוא מתחדש. ככה זה אדם. אז הוא באמת דומה ליחיח. האדם. אלא כמובן אפשר לומר. טוב, אבוד. ככה זה אדם. קם נופל, קם נופל. חבל להיאבק. לא. עם ישראל הוא מתחדש. כמו שהירח מתחדש. עם ישראל מתחדש. נופל, קם. שנופל זה לא חידוש. אבל הוא יודע לקום. פעם ראיתי סיפור אמיתי. סיפר המחנך הדגול, יאנוש קורצ'אק. היה מחנך. אמרו לו הנאצים, תראה, אנחנו מכבדים אותך, לא ניקח אותך למחנה השמדה. אמר להם, לא כל בני אדם הם זבל כמוכם. אם התלמידים הולכים שלי, אני הולך איתם. הלך איתם למחנה השמדה. הוא מספר סיפור על בחור שגמר סמינר למורים. וקיבל כיתה י"ב בספר עבריינים. אולי אפשר לקבל משהו אחר? לא, זה המקום היחיד הפנוי. מורה רזה צנום, בישם גמגמן המכונה בעברית חנון. טוב, זה מה שיהיה. יושב בחדר מורים, רועד מפחד. פתאום הפעמון מצלזל. הלב שלו דופק, דופק. כמעט פורץ החוצה מהריאות. קם, הולך סערורי. זיעה קרה ניגרת לו על המשקפיים. מרוב התרגשות, נתקל במפתן הדלת, פלאץ', משתתח על הרצפה, כל הציון מתפזר, והכיתה פורצת מצחוק. וזורקת עליו גירים. והוא שוכב על הרצפה, לא יודע מה לעשות עם עצמו. וזורקים עליו מטוסי נייר ומילים גסות. הוא עשה את הטעות. טוב, בסוף נגמרו להם הגירים. גם מטוסי הנייר וגם לקסיקון המילים הגסות. אז הם משלבים ידיים ומסתכלים עליו במבט להגני. לראות, נו, מה הוא יעשה עכשיו? אז הוא קם לאט ואומר, חבר'ה, זה קורה שנופלים. השאלה אם יודעים לקום. זה היה שיעורנו הראשון. הבינו את המסר. מחאו לו כפיים. נכון. זה קורה שנופלים. זה קורה ששוקעים באפלה. השאלה אם קמים. אחרי מלחמת ששת הימים, הייתה ועידה של כל מדינות ערב באוניברסיטה המוסלמית הכי גדולה בעולם, על יד קהיר, אוניברסיטת אל-אזהר, כדי לדון בנושא המשמעות הרוחנית, התיאולוגית, הפילוסופית, של קום מדינת ישראל. 3 כרכים, הרצאות. פרופסורים, אני יודע מה. טוב, משם הם כולם אומרים אותו דבר. מדינת ישראל קמה כדי להיעלם. יש כוח. מדינת ישראל זה עם רקוב ומלוכלך, זה כלב האנושות, ביטוי והקוראן. טוב, יש כוח. אבל פרופסור אחד כתב מאמר מעניין. לא קראתי את הכל, כמובן. קראתי איזה לקט קטן, 15 עמודים. לא, לא בערבית כמו. אמר הפרופסור הזה, באמת, עם ישראל זה המושחת. הם בעצמם מודים.
הנחתום מעיד על עיסתו, בתורה שלהם. יצאו ממצרים, הגיע לים סוף, מקטרים. הגיע לים סוף, מה זה? נס כזה גדול. מתלוננים, מן, וחטא עגל, וחטא מרגלים, וחטא זה, וחטא זה, וחטא זה. הכל מלא חטאים נוראים ואיומים. זה העם הזה, מושחת. במקום להודות לאל, ואללה, על כל החסדים ועשה להם, הם כפויים וזה וזה. מעניין דברי הפרופסור הזה. רק הוא שכח דבר אחד. שאחרי כל חטא, החומש ממשיך. ולא חטא מרגלים, קרוע, נגמר. לא. אחרי כל חטא, עשינו תשובה. קמנו ונתודה. נכון, חטאנו, שקענו בחושך והתחדשנו. עם ישראל, לכן זה נקרא ראש חודש, חודש מלשון חדש. עם ישראל הוא מתחדש כל הזמן. חידוש. לא משתנה, מתחדש. להתחדש זה אותו עם, אבל הוא חדש. לא רק שכשאנחנו נופלים אנחנו קמים, אלא כשאנחנו נופלים אנחנו קמים יותר גבוה. מהר"ל, ההיעדר הוא לפני הוויה. כדי שתהיה הוויה, צריך היעדר. ההיעדר מוחק את הצורות הקודמות, מאפשר צורות חדשות. בשביל צורה חדשה, צריך ביטול היש. ביטול של החסידים, ביטול היש. שלמדו מהמהר"ל. אין הביטוי ביטול היש במהר"ל, אבל יש לה רעיון של ביטול היש. כי המהר"ל שואל למה, אין הקדוש ברוך הוא בעולמו אלא 400 של יראת שמיים בלבד, ולא 400 של אהבת השם בלבד. אהבת השם זה יותר מיראת השם. כן ולא. כי באהבת השם, אני אוהב את השם. יש עדיין אני. ביראת השם, אין אני. אין אני. אמור החסידים, זה. זה ביטול היש. ביטול היש זה ענווה. האדם הכי ענב על פני כדור הארץ הוא שקיבל את התורה. אם היה ענב, אדם פחות ענב, היה צובע את התורה בהבנות שלו, בהכרות שלו, בהסתכלות שלו. אבל משה רבינו ענב מוחלט. והוא קיבל את התורה בדיוק איך שריבונו של עולם נתן. בלי להחביב שום דבר. מה הוא לא היה למדן? הוא היה למדן! הוא גם תיקן הרבה תקנות. אבל זה לא התורה, זה תקנות. תיקן קריאת התורה, בסדר. זה לא התורה. המחיקה היא מאפשרת את המדרגה הבאה. הסתלקות, התפשטות. והסתלקות, מה שירה תשוקה, רצון, געגועים עצומים. לכן, ההיסטוריה של עם ישראל היא בנויה כמו ההיסטוריה של הירח. הירח, הביטוי של חכמי הרזים, לית לי מגרמה כלום, אין לו מעצמו שום דבר. אין אור עצמי לירח, זה האור של השמש. יותר אור, פחות אור, הוא מקבל את האור של השמש. היחס ירח שמש, זה יחס כנסת ישראל. והקדוש ברוך הוא.
זה שיר השירים. כנסת ישראל, בת זוג של הקדוש ברוך הוא. האיש, סידור לטריה, שלא עשה נאישה, הכוח הפועל, האישה, הכוח הנפעל. הכוח הנפעל הוא יותר גדול מהכוח הפועל. בכוח הפועל יש אני, בכוח הנפעל אין אני. כל כנסת ישראל היא אישה. גם כל איש של כנסת, של כנסת ישראל יש לו חלק נשי. וזה כוח הקבלה. כמו משה קיבל תורה מסיני. אשר קידשנו מצוותיו, מקדש את עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. זה מקדש, זה מקדש. אנחנו מבינים. אם כן, שזה נכון מה שאמרנו קודם. ישראל מקדשים את הזמנים. מקדשים את האדם בעולם. מקדשים את המציאות, מקדשים את ההוויה, מקדשים את המהלכים. אבל הקידוש הזה לא נעשה כמו השמש, יציב, חזק, קבוע, לא מפסיד, אבל גם לא מוסיף, אלא כמו הירח. שיש בו יסוד ההתחדשות המתמדת. אתם יוצאים ממצרים, כן, באמצע ההכנות, כן, אבל דעו לכם מי אתם. אתם עם שמתחדש. ריבונו של עולם, פועל על העולם בכוח קבוע ובכוח מחדש. השמש, כוח קבוע. הירח, כוח מחדש. מחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. כל יום הוא מחדש מעשה בראשית, אפילו כמה פעמים ביום. כל חלק מתתרפ חלקים של השעה, תתרפ 1080, שעה 300 600. אם כן, חלק זה 3 שניות. כל 3 שניות, ריבונו שלום מחדש את ההוויה. והאדם סופג את החידוש הזה, והוא מתחדש. האדם מישראל. מה שאין כן הגויים, הם לא מתחדשים. עולים על במות ההיסטוריה, יפה, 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 חולים, מתים, נעלמים. עם ישראל לא. מה? זה יכול להיות? שרה? זקנה? פתאום הפכה חזרה לנערה. לעת בלותי הייתה לי עדנה. חזרו לה הנעורים. התחדשות מופלאה. לא האמינו. זה יכול להיות, עם ישראל? אחרי 2000 שנות גלות? הוא יקום לתחייה? זה לא יכול להיות. הוא עם מת, מת. הנה, תראה איזה עם חי. איזה עם תוסס. תסיסה הכי גדולה מכל כדור הארץ. כוח היצירה הכי גדול. כוח היצירה הטכנולוגי, מה שנקרא סטארט-אפ, הכי גדול בעולם. המצאות וחידושים ודברים. טכנולוגים. קם לתחייה. חזרו לו הנאורים. העם הכי ישן, העם הכי חדש. הרצל כתב ספר בדיוני, לא, דמיוני, על מה שיהיה במדינה. הכל יתקיים אגב. אלט נוילנד.
ישנה, חדשה, ארץ. מאיפה הוא לקח את הרעיון הזה? מבית כנסת בפראג, שנקרא אלט נוי שול. בית כנסת ישן חדש. אבל זה בעצם השם אלט נאי שול. כי במסכת מגילה כ"ח, בתי כנסת שבחוץ לארץ, על תנאי הם נבנים. שיום אחד יועברו לפה. בית כנסת על תנאי, בית כנסת על תנוי. ישן, חדש. והנה, העם הישן הוא פה עם חדש. כוח ההתחדשות העצומה של עם ישראל. ומתוך כך של כל יהודי. ונתתי לך מהלכים בין העומדים האלה. המלאכים נקראים עומדים ואדם נקרא מהלך. יצור והתאבות. ולפעמים יש היעדר, יש נפילה ויש חושך. אל תדאג. זה מכין עלייה יותר גדולה. אז אולי אני אחטא, אז יהיה לי עלייה יותר גדולה. אל תיזום לחטוא, זה בא לבד ידידי. זה בא לבד. בקידוש לבנה. דוד מלך ישראל חי וקיים. איפה זה כתוב? בתורה. בתנ"ך, זה לא כתוב. זה גמרא. ראש השנה קפה. זאת הייתה סיסמה של קידוש לבנה. כי הגויים אסרו קידוש לבנה. עצרו את הידים. כשהידים רצו לומר שראו את הירח, הייתה מילת קוד. נבין מישראל חייקה. הכוונה ראיתי את הירח. כמו אצל מרגלים, הגזר מבושל. יודעים, מילת קוד. אז זה דוד מישראל וקיים. למה זה מילת הקוד? אנחנו מסכנים, אנחנו נשלטים על ידי גויים, הם ממררים לנו את החיים, הם לא נותנים לנו לעשות קידוש לבנה. אל תדאג, דוד מלך ישראל חי וקיים. בסוף, נקום, אל תתייאש. זה סתירה, חי וקיים. דבר חי הוא כמל. דבר קיים הוא תקוע, הוא לא חי. מודה אני לפניך, המלך, חי וקיים. כל מה שהקדוש הוא חי וקיים, גם דוד מלך ישראל הוא חי וקיים. ולכן, אנחנו מתחדשים. ישראל נמשלו ללבנה. יש הנהגה אלוקית קבועה, מקיפה עולמים, ויש השגחה פרטית של עם ישראל. השגחה מופלאה של חידוש תמידי, ומתוך כך נצח ישראל. כמובן, כל זה עמוק, מסובך. אנשים על המזוודות בלחץ אטומי, תן להם שיעור כזה. לא, בקיצור. נמשלתם לירח. הבנו את הכל. כולם יודעים מה זה ירח. כולם יודעים. עכשיו, הבנו את הכל. אם כן, קידוש לבנה. יש סיפור, לא יודע אם הוא אמיתי. פעם השח שאל שאלה. ו...
לא ידעו לענות. דנו, בדיוק הבת של השח עברה, שמעה את השאלה וענתה. אמר השח, ביתי, לא רק את יפה כלבנה, אלא את חכמה כחמה. היה שם תמיד אחד, התז. אמר, הגיע הזמן לקדש את הלבנה להתחתן עם הבת של השח. לא יודע אם הסיפור הזה אמיתי או לא, אבל הוא יפה, אז מה אכפת לנו? הגיע הזמן לקדש את הלבנה. קידוש לבנה. כן. כן, כי אין מה לעשות. הירח מלא אור, חושך. אדם נופל. והנפילה מכינה עלייה נהדרת הלאה. מה? מה? מתי שהוא זה יעצור. רגע. נלך שלבים שלבים. שני חלקים. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אשר במאמרו ברא שחקים. שחקים עצומים, אדירים, ובורח פיו, כל צבעם. חוק וזמן נתן להם שלא ישנו את תפקידם. ססים ושמחים לעשות רצון כולם. פועל אמת, שפעולתו אמת. השמש שמח, כולם שמחים, כולם קבועים, כולם פועלים, פועלים אמת. וללבנה אמר, הלבנה היא לא בדיוק שלא שתנו תפקידם, אלא מה לירח? מה? ללבנה אמר, שתתחדש. עטרת, תפארת, לעמוסי בעטל. כנסת עם ישראל, כנסת ישראל, שהיא עמוסה בבטן של השכינה, היא עטרת התפארת, שהם עתידים להתחדש כמותה, ולפאר ליוצרם. הם ייתנו כבוד לקדוש ברוך הוא, על שם כבוד מלכותו. ברור שם כבוד מלכותו לעולם ועד פה. ברוך אתה השם מחדש חודשים. כן, החלק הראשון, מלא עוצמה, מלא אורה, אדירה. החלק השני, דל, אבל יש לו כוח החידוש. השינוי, ההתעלות, ההתגברות, ליקוי לבנה, מילוי לבנה. הוא רוצה לדעת אם זה יסתיים, מתי זה יסתיים. קידוש לבנה. תנא דבי רבי ישמעאל, אלמלא לא זכו ישראל אלא להקביל פני אביהם שבשמיים פעם אחת בחודש דיים, אמר רבי אלכך צריך לממרון מעומד. מי זאת עולה מן המדבר, מתרפקת על דודה. ויהי רצון מלפניך, השם אלוקיי ואלוקי אבותיי, למלות פגימת הלבנה, שהלבנה כבר לא תהיה פגומה, ולא יהיה בה שום מיעוט. היא לא תיפול, היא לא תתמעט, היא תהיה קבועה. והיא אור הלבנה כאור החמה, ואור כאור שבעה ימי בראשית, כמו שהייתה קודם מיעוטה, שנאמר את שני המאורות הגדולים. שני המאורות הגדולים, אחר כתוב מאור גדול, מאור קטן. אמר הירח לקדוש ברוך הוא, זה אין שני מלאכים מושלים וזה. אמר הקדוש ברוך הוא, מעטי את עצמך? אמרה הירח, אמרתי דבר נכון בגלל מעטי את עצמך? אבל זה ככה. בעולמות העליונים זה כמו השמש. בעולמות שלנו זה כמו הירח. המאור הגדול, המאור הקטן. אבל בסוף יהיו שני המאורות הגדולים.
איפה זה כתוב? איפה כתוב? בתורה, בנביאים, בכתובים, של עתיד לבוא, יהיה הירח כמו השמש. איפה כתוב, היה אור הלבנה כאור החמה? כתוב בפירוש. ויתקיים בנו מקרא שכתוב. וביקשו את השם אלוהיהם, ודוד מלכם. אמן. אבל אם אני שאלתי אותך לירח, ויתקיים שם אלוהיהם, אז ביקשו השם אלוהיהם ודוד מלכם. מה, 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 מה זה קשור לנושא? זה הנושא. ביקשו את השם אלוהיהם. לילה, לילה. אבל את דוד מלכם. פה, דוד, מלך ישראל, חי וקיים. והאור שיזרח מדוד מלכם. משיח. המלכות שתתחדש, זה יהיה השם אלוקיהם. אז זה לא כפשוטו ירח יום השמש. אני לא יודע, נחיה ונראה מה יהיה. זה דבר משני, זה לא דבר משני. ביקשו את השם אלוהיהם ודוד מלכם, דוד מלך ישראל. חי וקיים. ואז היה האור הלבנה. כאור החמה. כלומר, זה נכון. זה לא עד אין סוף. נופלים, קמים, נופלים, קמים. כבר לא ניפול. ונקום. ויהיה אור גדול. אז למדנו יסוד ההתחדשות של העולם. של העולמים, ב' של כנסת ישראל, ג' של כל יהודי שיש לו נפילות כל יום, לא בישיבה הזאת, אחרת, שם, נפילות שיש לו כל יום. במקרה הטוב, מקרה פחות טוב כל שעה, יש לו נפילות. והוא מתחדש, וקמנו, ונתעודד. ככה בנוי האדם. זה לא מצדיק נפילות. באגרות, האדם לא נברא בצורה כזאת שלא יחטא לעולם. אין אדם צדיק בארץ שלא יחטא. אלא שיחטא. אבל הוא צריך לעשות שני דברים. א', לנקוט בכל האמצעים האפשריים לא לחטוא. ב', ואם הוא חטא, לעשות תשובה. כמובן לא לומר, מה אכפת לי לחטוא, אני אעשה תשובה. יחטא ושוב, אני מסיגי בידו לעשות תשובה. אלא כל מה שהוא יכול כדי לא לחטוא. ואם בכל זאת הוא חוטא, אז הוא יעשה תשובה. כל זה חייב להתברר עכשיו שיוצאים ממצרים, לפני שיוצאים ממצרים, כדי לדעת מי אנחנו, מה אנחנו. וכל זה, ריבונו של עולם, תמצאת ב4-5 מילים. החודש הזה לכם ראש חודשים. הבנתם? הבנו את הכל. עד כאן היום. למה? איך היוונים ידעו? היוונים ראו שיש לנו כוח לקבוע ראש חודש. אם לא נוכל לקבוע ראש חודש, כל החגים ילכו לתמיון. לכן רצו לשבש. והם יסרו את הנפש, ויהודה בן בבא, ויהודה בן בבא, וסיפורים שלנו. ודאי שלא הבינו את כל העומקים האלה. אבל את הצד, ההלכתי, שהסנהדרין מקדש, אז האם לעתיד לבוא, כשיחזור הסנהדרין, נחדש על פי הירח, או על פי החשבון,
כלומר, האם נחדש על פי הירח ונבדוק על פי החשבון, או נחדש על פי החשבון ונבדוק על פי הירח, הרב קוק מביא בתשובות, ואולי במשפט כהן, לא זוכר איפה, שזה מחלוקת הפוסקים. אבל נחיה ונראה, יהיה אז. טוב, עד כאן.